ניני קובי ויובלי שלי, הם הולכים לעזוב את הארץ. את יודעת מה זה רילוקיישן? זה אומר שהיא מעבירה את הבית שלה למקום אחר. מה קורה אהובים שלי? שבוע לרילוקיישן. ניני קובי ויובלי שלי, הם הולכים לעזוב את הארץ ולגור במדינה אחרת. הם עוזבים את הבית שלהם פה בגדרה, הם מכרו את האוטו, יעשו מחירה ענקית של כל החפצים שלהם, ובעצם להתחיל חיים חדשים באמסטרדם. ניני אחותי, שאתם בטח רואים ומכירים אצלי מהוולוגים, השתתפה בלא מעט, בעצם אחותי הקטנה. 8 שנים הבדל, 8 וקצת, כשהיא נולדה אני בעצם גידלתי אותה. היא הייתה בת זקונים, ואני הייתי כבר ילדה יחסית גדולה, הייתי בכיתה ב', והפכתי להיות אימא. של הילדה הקטנה המאממת הזאת שנולדה בשם שני, שהכניסה לנו כל כך הרבה אור לבית. ביקשתי לעבור לישון איתה בחדר, והייתי קמה בלילות שהייתה מתעוררת ובוכה, אמא שלי לפעמים אפילו לא הייתה שומעת. והתפתח בינינו קשר מאוד מאוד מיוחד של קצת אימא, קצת אחות גדולה. וכשההורים שלי התגרשו והפסקנו להיות בקשר עם אבא שלי, דיברתי על זה מאוד מזמן, אני אשים לכם פה את הקישור. התפקיד הזה של אימא אצלי בחיים שלה אפילו עוד יותר התחזק. אז ככה באמת נוצר לנו קשר מאוד מאוד מיוחד. אנחנו מתראות על בסיס שבועי, אנחנו בלב אחת של השנייה כל הזמן. זה שהיא בעצם הודיעה ש... היא עוזבת את הארץ ועוברת לאמסטרדם. זו שמחה מאוד מאוד גדולה מצד אחד שלי בשבילה על ההתפתחות האישית שלהם, אבל זו גם שמחה מעולה בגעגועים ובעצם. עכשיו אני צריכה לארגן את הקטנים לבית ספר, אני הולכת להעיר אותם, אז נמשיך מכאן. 3 חבלנים בדרך לבית ספר ולגן. שלום לחבלני הקטן. אתם יודעים שיש לריו היום צילומים בגן בגלל זה הוא חתיכי? תראו איך הוא רץ, איך הוא שמח. תראו אותו, חתיכי הולך לגן. הקטן עם החתיך שלי. בוקר טוב. שמנו את ריושי בגן. ועכשיו אמא לוקחת את אמא ומיילו לבית ספר. אבל זה לא יפה, אנחנו שכחנו. מה שכחנו? מצריה. תראי את המזג אוויר, יש שמש. אולי תפטף עלייך מאיזה כביסה של מישהו שאתה לכביסה רטובה. מה זה, הילד החתיך הזה שמגיע לבית ספר שעובר את הלבבות של הבנות. ילדיקים, מה אתם אומרים על זה שניני עוברת לאמסטרדם? זה ממש מבאס, כי גם דוד שיבן גר בארצות הברית, נכון? גם ניני עכשיו, לאן אני אוכל לבקר אותה? אני חשבתי שסיבן יהיה בחוץ לארץ וניני מה? ניני תישאר איתנו. ניני רצתה שנשאר אצלה לפני שהיא עוזבת ולא יכולה. את יודעת שגם אני ממש עצובה עם זה, היא אחותי יחידה וגם קשה לי שאח שלי בארצות הברית ועכשיו יהיה לי עוד יותר קשה, כל האחים שלי יהיו בחוץ לארץ בעצם, זה לא פשוט. אמא אל תדאגי, הם יחזרו לפה. אני מתגעגעת ליובלי. מתגעגעת ליובלי? הוא חמוד וכיף לשחק איתו. את יודעת שגם אני ממש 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 אתגעגע ליובל? יובלי הוא הבן של אחותי, אני אוהבת אותו כמעט כמו שאני אוהבת אתכם. אתה חושב שסבתא כרמלה תהיה עצובה שניני נוסעת? כן, היא כבר הייתה עצובה שדוב סיוון נוסע. נכון. עכשיו היא עצובה שניני נוסעת. מזל שלפחות שניני לחודש נוסעת לשם. לא, מאמי שלי נוסעת להרבה מאוד זמן. את יודעת מה זה רילוקיישן? זה אומר שהיא מעבירה את הבית שלה למקום אחר. אולי היא אמרה לך שהיא תבוא לבקר אחרי חודש. בעצם עוברים לאמסטרדם כרגע לתקופה מאוד ארוכה, אולי אפילו לתמיד. דודה ניני, דוד קובי ויובלי הקטן וגם שני הכלבים שלהם, לילו וסקאי. בעצם 5 שעות טיסה מפה וכבר לא לנסוע לגדרה לבקר אותם. עכשיו הדרך היחידה היא לטוס. לטוס. את רוצה שאמא כבר תבדוק טיסות? עוד לא נסו ואמא בודקת טיסות. ביי! האמת אני לא מאמינה שהיום הזה הגיע. מחר בבוקר ניני קובי ויובלי שלי טסים. אנחנו מחר בבוקר מלווים אותם לשדה תעופה. לא יודעת אם הם ממש מעכלים את זה, אז ראיתי שקשה לניני. הילדים לא ממש מבינים את זה שהם לא הולכים לראות אותם הרבה מאוד זמן. 4 חודשים אני חושבת, 5 חודשים מהרגע שניני בישרה לנו, לא יודעת כמה זמן. פתאום נראים לי כאילו הם עברו ממש ממש מהר. ממש קשה לי.
זה גומר אותי מבפנים. זאת האמת, אבל אני הכי מנסה לתמוך בה ולהיות שם בשבילה ולהגיד לה, מאמי קטן עלייך ושטויות ואנחנו רחוקים אבל קרובים ותמיד פה בשבילך וזאת חוויה מדהימה והרפתקה מדהימה שאני מאוד מאמינה בזה, פשוט אני בקצת חולשה וקשה לי ואני משתדלת לא להראות לה את זה כי אני כל כך רוצה שהיא תהיה מאושרת והכי מדהים ושזה יעבור לה סליחה הכי מדהים. אז אני יודעת שגם מחר בשדה תעופה יהיה לי קשה ויש סיכוי ממש טוב שאני אשבר, אבל אני לא רוצה לעשות לה את זה כי אני יודעת שזה יהיה לה קשה, כי כבר עכשיו קשה לה להיפרד מאמא שלי, להיפרד ממני, להיפרד מאיתנו, מהילדים, מהמשפחה, מהחברים, מהחיים שלה פה, מהכל. זה צעד מאוד מאוד לא פשוט. ואני הולכת להגיע לשם מחר בבוקר, ללוות את ניני, את קובי ואת יובלי שלי. והולכת לבוא לשם עם מצב רוח ולעזור. מחר משפחת חיימוביץ' הולכת לעשות רילוקיישן לאמסטרדם, ואני הכי מאושרת ושמחה בשבילהם בעולם, אבל גם הכי הכי קשה לי, כי הלב, לב הזהב שלי. אחותי הקטנה שלי, הנשמה שלי, מתרחקת ממני כל כך. מי זה החתיכי הזה שנוסע לשדה תעופה? מי זה, מי זה, מי זה? בכיסא של ריו. הגענו לשדה תעופה, יש ילד אחד שחי את החלום ונרדם. אנחנו לא טסים. בגלל זה אתה בוכה? כן. כן. להגיע לשדה תעופה ולא לטוס, זה לא כיף בכלל. אני מקווה שלפחות תפנקי אותי בקפה על זה ששבתי איתך בלי לטוס. סליחה, מונית לשדה היא לא פחות מ-100 שקל. גם הסענו אותך, גם הבאנו לך תוספת מזוודה, כל מזוודה 5 שקלים. העגלה שלי יובל עוד 5 שקלים. הזכרתי לך סלקל, זה לא כלול בחבילה. זה עוד 20 שקלים. נו, אז אני מציעה לכם מגורים בחינם, באמסטרדם. בואו נקנה קפה, מי רוצה קפה פה, מי רוצה קפה? בזמן שכולם הלכו לגייט, אני הלכתי לקנות קפה, ובזמן שהמתנתי עם עצמי בתור לקפה, ירד לי האסימון. טוב, אז כמו שאתם רואים, מתארגנים עכשיו לעלות על המטוס. אני בוכה כי אני נפרדת מניני, וניני בוכה כי היא דואגת לכלבים. סבתא הגיעה. אני מאוד מקווה שאת לא תברכי לי גם. אני הילדה היחידה שנשארה בארץ. נכון. ברור שהייתי עושה אותו דבר, זה עדיין לא עושה את זה פחות קשה. למה זה היא ולא אני? אז למה זה היא ולא אני? מה אומרת? זה חתיך שלי שבוחק ביחד. יובלי, אנחנו טוסים לאמסטרדם, אנחנו עוברים לאמסטרדם, בגלל זה כולם באו לבקר אותנו ולעזור לנו. הוא רגיל לראות את דודה בורה, הוא רגיל לראות את דודה צורקת. כולם באו לעזור לנו ולהיפרד. גם אתה מרגיש, נכון. ניני סילמה את כל התהליך של הצ'קין ועכשיו כולנו הולכים ללוות אותה לביטחון. יובלי הקטני מרגיש קצת שדברים קורים סביבו. מפתיע שאמא שלי עוד לא התחילה לפתוח את הברזים ולבכות. וזהו, אחרי הביטחון הם בדרך לאמסטרדם. יובלי וריו נולדו כמעט ביחד, נכון? ועכשיו הוא עוזב אותו. תראה, בהצלחה. הוא בקרוב. ברור, חסר לכם, חסר לכם. יש לנו ספה נפתחת. ילדים. בואי, אתם אתכם, תודה על הכל. לא הייתם עושים את זה בלעדיכם. תודה על הכל. אוהבת אותך מאמפה.
בשעה 9 וקצת בלילה, ואחותי כבר הייתה אמורה לנחות באמסטרדם. מרגע שעזבתי את השדה תעופה, חשבתי עליה כל היום. אמא ומיילו כבר הלכו לישון. הם ביקשו לדבר איתה לפני שהם הלכו לישון, אבל אני ידעתי שהיא עדיין בטיסה ולא תהיה זמינה, זה לא כל כך התאפשר. אני אנסה לצלצל אליה עכשיו, היא הייתה כבר אמורה לנחות. שהם הגיעו בשלום, שהכניסו אותם להולנד בשלום, ושהכל בסדר, ובעיקר אני דואגת וחוששת ומתגעגעת, אז אני אלך לסלון ואני אנסה לצלצל אליה עכשיו.